מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים עם הזומבים האלה לחפש את האנטנות. יש פה איזה אנטנה אחת שאני יודע בדיוק איפה אני נמצאת. אני פה באזור הזה, בעיקרון צריך להגיע קודם כל לאזור הזה, אחר כך לפנוח את זה, ככה יהיה קיצור דרך כביכול, ואז להגיע לאנטנה הזאת. זה המשימה של היום, זה מה שצריך לעשות. משחק טוב, אין מה להגיד. אני אישית אוהב את המשחק, הוא קטלני. מקליט? מקליט. הוא קטלני רצח. לדעתי, הוא קטלני רצח. יש לי את זה. זהו, ביי. ויש לי את הדבר הזה, את זה אני אשדרג בטוח, כי הוא חזק, רצח. בוא נסתובב פה, באזור הזה עכשיו. נראה מה יש פה. יש פה מלא זומבים. הוא, מה שטוב שעם הדבר הזה הוא נותן מכה בו זמנית לכמה דברים. נותן מכה בו זמנית לכמה דברים. נסרוק פה את השטח, נראה מה מימו. מה זה? גדרות משהו? מה זה, בית קברות או מה? אזור חדש. אזור חדש מפוצץ, מפוצץ, מפוצץ בזומבים. אם יש לי מספיק, שלא יהיה זומבים חזקים רק, והכל יהיה טוב, והכל יהיה בסדר. מפה, מפה, אני פה. אני צריך להגיע לאנטנה. רגע, קודם כל אני אגיע לאנטנה לפתוח את כל האזור הזה, זה דבר ראשון. אחר כך אני אקפוץ לשם. פה יש זומבים, אני נותן פה זמנית לכמה דברים. שתי מכות, שלוש מכות. אם אני משדרג את זה ומוריד אותו לשתי מכות, זה יהיה מצוין. הנה עוד בחולה. דלת, קודם כל לפתוח, יש פה אש, זה מצוין. זה לסגור שלתפוס טיפה זומבי. את זה אני לוקח, את זה אני הורס. יש פה שתי אלה. יופי. עוד מעט אני יכול לשדרג את ההוא. זה לא הורס את זה, אתה רואה? אם אני עושה עם זה, זה כן הורס. עם זה אתה יכול להרוס את כל מה שקשור לברזל ואת כל הגומי וכל הדברים האלה, אתה יכול להרוס רק עם החרטה הזה. העשוי הזה מגניב. כאילו עם זה אתה לא יכול לפגוע בגומי, אבל עם החרטה הזה, עם הסכין הזה, אתה כן יכול להרוס את הגומי. שזה הגיוני. זה הגיוני וזה באמת אמיתי. את זה צריך לשדרג, לא צריך לשדרג, אני לא יודע. בינתיים אין לי כאלה. אולי בהמשך אתה תצטרך את הדברים האלה. לא יודע, בינתיים אני אוסף מה שאפשר לאסוף. בינתיים מה שאפשר לאסוף אני אוסף. יש פה מדורה, זה כבר טוב. מדורה. להדליק. ולהחזיר הכל, אוקיי. להרוס פה כל מה שאפשר להרוס בינתיים. יש פה רדיו, אני רואה. אי אפשר רק ככה? מה סגור? איזה פס. אני צריך את החרטה הזה בשביל לפתוח את זה. זה בטוח. כל זה אני אקח. כל העלים האלה אני אקח. זה לפה, זה לפה, זה לשם, זה לשם. אוקיי. זה אתה יכול להרוס את זה? לא. אתה רואה? עם זה הוא לא יכול להרוס, עם זה הוא כן יכול להרוס. ברזלים כאילו עם הסכין אתה לא יכול להרוס. אז אתה כל פעם צריך להחליף בין זה לזה, בין זה לזה. פה סגור, פה יש לי רדיו. איפה אני נמצא? אני נמצא כאן. אני צריך ללכת ימינה, אז אני צריך ללכת לפה. זה שזה שם, המעצבן הזה. יאללה, בוא, בוא. הוא גם מתרחק, זה הכלב הזה. הוא הגדול בה. 20 אני מוריד לו. מכה אחת והתרחק.
זה הבא, שקט. מכה אחת והתרחק איתו, עדיף לא לתבר... לא, לא, לא לשחק איתו יותר מדי. הוא בעייתי, רצח. עדיף לא לשחק איתו. איפה אני? אני פה, אוקיי, צריך ללכת עכשיו לשם. קודם כל להגיע לאנטנה. הנה האנטנה, יופי, נראה אותה. האנטנה פה. זה צריך לשבור. רגע, ואם אני אעשה ככה? אי אפשר, אוקיי, צריך איכשהו לשבור את הדבר הזה. איכשהו להיכנס לפה עכשיו צריך. איך נכנסים? צריך איכשהו להיכנס לכאן. זה אני אקח. זה אני אקח. להיכנס לכאן אני בינתיים לא יכול, נכון? איפה אני? צריך איכשהו מסביב אולי או משהו כזה. אולי מכאן? גם לא. אולי מכאן? צריך איכשהו להיכנס למתחם הזה, לקחת את האנטנה. אולי מפה. מכאן אפשר, יופי. פתוח, מצוין. זה אני... או, מצוין. יש פה מלא. לשדרג את החרטה הזה אני כבר יכול נראה לי. יש לי מלא דברים כאלה, מצוין. פתח, שמע את הרדיו קצת. Avoid the coordinates E13 and U7 at all cost. Do not enter. This is an automated recording sent from D23, the crash station. משהו לא להתקרב לאיזה מקומות? הוא אמר לא להתקרב לאיזה מקומות משהו? בשום פנים ואופן לא להתקרב לאנשהו. בואו, תראה כמה דברים יש פה. איפה האנטנה? אין לי מקום, תראה מה זה, בונה, בשניות זה פשוט ממלא לך את ה... הנה אנטנה, איפה? בשניות זה ממלא לך את הארגז ואתה לא יכול לעשות כלום. כאילו את התיק אתה לא יכול לעשות שום דבר. תראה כמה דברים הוא נותן לי. מלא משאבים, מלא. יאללה, בוא נפתח את זה. זה פותח לך את כל האזור כביכול, כל הרדיוס של האנטנה, ככה אתה לא... אתה רואה את כל המפה בערך איפה זה נמצא, מה נמצא. הנה, פותח לי את האזור הזה. מלא אנטנות, מלא אנטנות. מלא אנטנות. זה אני לא יכול לעשות fast travel, אבל פתחתי את החרטה הזה, לא מבין למה הוא לא נותן לי לעשות. level up, מצוין. עת חפירה, למה אני צריך את כל הדברים האלה? טבליות איזה שהם. מה זה זה? קופסת מתנות? זה אני לא יכול לעשות כלום. טוב, צריך להגיע לנו. לאש. איזה זבל, יותר הוא בכוונה לוקח אותי לנו, לזומבים. צריך לראות איתם מה נופל מהם, מה נופל מהם בשביל לשדרג את החנית שלי. חנית, את הדבר הזה, את הדבר הזה. טוב, את האנטנות פתחתי, אנטנה פתחתי, אני יכול ללכת לפה גם את זה לפתוח על הדרך. את המדורה הזאת, חבל שאי אפשר לעשות מעבר בין המדורות, זה מצוין. אולי בעזרת השעון הזה אחר כך איכשהו יהיה אפשר לעשות את זה? זבל. לא, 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 לא. עזוב אותי ממנו, זה בעייתי זה. הוא קשיח רצח. הוא ממש קשיח. כל זה אני אקח, לא יודע למה, אבל אני לוקח. אחלה, פה לקחתי, פה לקחתי. אני מתקדם עכשיו, בעיקרון אני מתקדם עכשיו לפה. מה זה המקום הזה? לא זוכר. כל זה אני יכול לפתוח. תראה, זה שטח עצום.
זה שטח עצום פשוט ברמות מטורפות. פה רוב הסיכויים יצורים חזקים, כי כבר זה נראה מקום כזה של לבלים, לבלים מאוד גבוהים. לא יודע. נצטרך להעיף מבט. בינתיים בוא נתקדם לשם. צ'ק, צ'ק. וואו, וואו. זה בעייתי גם. טוב, אני פחות אוהב. מספיק. טוב, מאוד. הוא כמעט נתן לי את המכה, אבל לא. זה להחליף לפה. את הכוסות צריך, זה מלא. כוסות צריך הרבה. קרשים, לא יודע מה צריך, לא צריך, אבל אני אוסף הכל. שאלה אם הייתי פה, לא זוכר. מיטה אתה לא יכול להרוס. אין מקום. טלוויזיה גם צריך. בינתיים אני לא יכול לעשות כלום. פה, להכין אוכל, בינתיים אני יכול רק להכין כלום, לא יודע. זה מה? עגבניה. לא יכול לקחת. צריך למצוא, אני צריך להגיע לדבר הזה עכשיו. אני צריך להגיע לדבר הזה, לאש. יש שם את הארגז, ואז לחזור לפה עוד פעם. מספיק, מספיק. את זה צריך לשדרג. את זה צריך לשדרג, זה יהיה מצוין. עוד פעם, אי אפשר. שקט. אוקיי, איפה אני אמצא? אני אמצא כאן, יופי, זה לכאן ניכנס. הנה המדורה, מצוין. להדליק. מדורה להדליק, ארגז לשים. אפשר כנס? אפשר כנס. הלאה, שתי מכות והוא מת. שתי מכות והוא שוכב. פה להחליף, קדימה להרוס את זה. להרוס פה הכל. זהו, מפה, בעיקרון מפה, אני הולך לאנטנה אי שם לפתוח. יהיה לי כבר שתי אנטנות לפתוח, אבל יש פה אנטנות שהן בצד השני בכלל, במקום מאוד מסורבל שאי אפשר להגיע לשם. איך אני אגיע לשם? אין לי שם שום מושג בינתיים. צריך להבין איך מגיעים, איך פותחים את השערים שם, איך פותחים את כל הדברים האלה. זה, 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 זה. זה כוסות. כוסות, כוסות, אין שרף. כוסות אני צריך, מזל שיש פה את האש, יש פה מלא משאבים, מלא משאבים, מלא משאבים. או, חסה. לכאן. לכאן, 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 לכאן. איפה עוד? אי אפשר. איפה עוד שכחתי מלא דברים? פה. פה לקחתי הכל, לקחתי הכל, לקחתי הכל. פה באוטו לסרוק, גם לא לשכוח. חרטה ברטה. הארון לא נשבר, למה? טוב. זהו, להחזיר את זה. בעקרון הגעתי לאש, אוקיי, פה אולי אפשר לשדרג. בואו ניכנס לכאן. יש לי פה מלא גלגלים, יופי. עכשיו עם זה כאילו, אתה רואה, עם זה אתה לא יכול. אתה צריך לקחת את זה ועם זה אתה כן יכול, אתה מבין? שזה הגיוני. זה הגיוני, עם זה אתה חותך את הגלגלים לחתיכות קטנות ואז הכל יהיה בסדר. קדימה, לשדרג את זה, מצוין. זה לשדרג, קדימה. הלאה, משודרג, כובע, גם כובע אני צריך פלסטיק, אוקיי. זה אני צריך את האור נראה לי או משהו כזה, שזה מהבעלי חיים, לא יודע, שש חתיכות. את זה אני צריך לשדרג, זה בטוח.
זהו, קדימה. זה יש מצוין. מה הקטע של הפיצה? לא יודע. 15. לא יודע מה הקטע של הפיצה. אופה, מה זה שמה? בוס. אוקיי. בוס גדול. אני יכול לעשות ככה. כל הקטע של לסגור אותך. בוס, עכשיו זה יצור רגיל. חזק. אכלתי אותו. איזה זבל. הוא חזק רצח. איזה פסה. הוא חזק אחוז שילינג. ממש חזק חזק. איפה הוא היה? איפה השמן שקיים? איפה הוא היה? הוא היה פה נראה לי. אין הוא. שאלה עד כמה הם רצים אחריך. איפה שמן? צירות ממש ממש צמוד אליו. זה צירות ממש ממש צמוד אליו. אוקיי. צריך להבין איך להרוג אותם. צריך ממש להיות צמוד אליו. ממש. ואז הכל יהיה בסדר. מקווה שהוא חד פעמי ולא יופיע כל שתי דקות. כי אם הוא מופיע כל שתי דקות זה בסדר. וואו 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 וואו, איזה בסה זה היה עכשיו? צריך להתחמק. בוא נראה, השמן שכמופיע כל שתי כל הזמן. איזה בסה, וואו. איזה בסה, וואו. הגדול מופיע פה כל שתי כל הזמן. אז זה מבאס. בואו בואו כולם אחריי, בואו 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 בואו. זו זו זו. זה מעצבן, זה שרץ אחריי הוא מעצבן רצח. לא יודע, הוא נותן לך מכה, הוא זורק עליך את זה, מה נסגר איתו? זהו, ביי. אוקיי, השמן שצריך לבוא מסביב ופשוט להיות לידו, לידו, לידו.
מעצבן. טוב, אני לא הולך לשם, עזוב אותי. עזוב אותי ממנו. עזוב אותי מהשמן שכזה, בשביל הרדיו כאילו לבוא לרוץ פה, עזוב. אני הולך עכשיו, איפה אני? אני הולך עכשיו לכאן. אני אלך לכאן עכשיו. תן להגיע לשם קודם כל. אני באש בעיקרון, בוא נראה מה אפשר לעשות. יש לי את זה ויש לי את זה שזה הבעלי חיים כאילו ידידויים ואז ידידויים, בקיצר הם ידידים שלך והם מתקרבים אליך בלה בלה בלה, ואז אתה יכול להרוג אותם, לא בורחים לך רוב הסיכויים, וזה נותן לך יותר דמג' נראה לי, יותר דמג' במוסר, לא יודע, אני אקח את זה. בעלי חיים שהם יותר חברים שלי, בינתיים אני לא צריך את הבעלי חיים, אני יכול לרדוף אחרים, זה לא בעיה. פה מה? לעשות את זה, חסר לי את הכפיות. כפיות, חסר לי את החרטוט הזה, מה זה? זה נראה לי למרפקים. נותן לך יותר, אתה יותר זריז, אתה רץ יותר מהר. גלולות, צריך פטריות. פטריות אין לי. זה אני יכול... הנה יופי. זה המקדח הזה. מה חסר לי? איירון, וואו וואו. איירון, אין לי מאיפה להביא. זה מה? זה מה? איזושהי קופסה, חסר לי את הדברים הכחולים האלה, שאין לי מושג מה זה. תלבושת, או תלבושת אני אקח. תלבושת, אני מודה, אני צריך כאלה שש. אז זהו בעיקרון. מה בשדרוגים? בשדרוגים רק זה אני יכול לשדרג, לא צריך. זה, מה יש לך פה? יש לי את הדברים האלה. פלוס 10%, פלוס 7%. running speed וזה. בוא נעשה עם זה. כאילו ככה הוא ירוץ יותר מהר. אני צריך שיפתח לי עוד את האייקונים האלה בשביל לשים עוד דברים. יש לי גם את הבאר הזה. שזה לא עושה שום דבר טוב. אני מתקדם לכאן, נגיע לאזור הזה ונראה מה יש פה. יש לי פה את הדבר, בקיצור הגעתי לכאן, יש לי פה את הדבר, לא יודע מה זה. רגע, זו נחל. יש לי פה את הדבר הזה, לא יודע מה זה הדבר הזה. זה מה זה עושה? אני צריך לבוא מכאן. הרג אותו, אבל לא יודע מה זה עשה, מה זה עושה הדבר הזה. רוב הסיכויים שזה עושה משהו לא טוב זה בטוח. השאלה אם זה חוזר על עצמו, לא חוזר על עצמו, זה חד פעמי, לא חד פעמי. מה זה הרעש הזה, לבנתי? זה אני יכול לקחת, איזה בס. פה סגור, פה סגור. הגעתי לכאן בעיקרון, הגעתי לכאן, פה יש דלת כזו שאתה צריך כביכול לפתוח, יכול להיות שאם אני אבוא ככה מהסיבוב ויבוא לכאן, אני אחסל את כולם ואז הדלת ייפתח לי, יכול להיות, יש מצב, זה מה שאני מנסה לעשות עכשיו. לנסות אולי לפתוח את הדלת הזאת, וגם אז ללכת לשם. ואז ללכת לאזור ההוא. יש מלא זומבים פה. או, גם הגדול פה. 26.
26 הוא נותן לו. הנה, זה הזה, אופה, תראה כמה הם פה, מלא. קודם כל נראה לי את אלה צריך לחסל. אחד. איי, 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 ראות. זה לא נראה, שתי מכות ומתים. שקט, שקט. שתי מכות ומתים זה לא נורא. בוא, בוא. אחד, אחד ככה, זה מצוין. לאט לאט להוריד את כולם פה ויהיה טוב. לא אתה, לא אתה. טוב מאוד. צ'ק, צ'ק. בוא, ביי. הוא גדול. אם יהיו 2-3 כאלה זה יהיה ממש קשה. מת. הלאה, מת. כמה יש פה עוד? עוד בקטנה. יאללה, בואו. 1, 2, 3. הם פשוטים. הם פשוטים ממש. זהו, פיניתי פה את כל הזומבים בעיקרון. פיניתי פה את כל הזומבים, מה עכשיו? אני יכול לפתוח את זה או לא? לא הבנתי, פיניתי פה את כל הזומבים, מה עכשיו? אולי אני צריך לפנות כל הזומבים משני הצדדים בשביל לפתוח את הדבר הזה? לא יודע. קיצור, אני מסתובב פה איפה שהסתובבתי, פה יש פה עוד טירס שאני יכול לקחת אותו, אבל בעיקרון אני מחפש מקום של אש. אני צריך איכשהו להגיע לאזור הזה נראה לי, ופה בטוח יהיה מקום של אש. או שלא. אני נמצא באזור הזה. לשמה. צריך כאילו ללכת ככה, אבל פה יש כל מיני צילים מפחידים, לא יודע, אתה רואה יש פה גם איזה משהו, הדבר הזה. טוב, אני לא אתקרב לו פשוט. יש פה מלא כאלה, שאלה מה זה עושה הדבר הזה. יורי חרטות כאלה, אוקיי. זה לא כל כך קריטי. מה שחשוב שלא יהיה את ה... נו. הנה אש, מצוין. זה טוב, זה טוב. זה מצוין, מה זה חום כאילו? אני אעשה פה, אני אשב פה. עולה החום, כאילו, לא יודע, חם פה או מה? לא יודע. יש לי כובע גם. חסר לי את החרדות האלה. או שחם פה או שקר פה, לא יודע, הטמפרטורה כאילו עולה. זה מה זה. קרח. כאילו הטמפרטורה עולה פה, אתה לא יכול להסתובב פה הרבה? אני הולך מפה. 29 מעלות, רוב הסיכויים חם פה יותר מדי. זה הדברים האלה, לא יודע, אני לא רוצה להתקרב אליהם כי יש להם קוצים ויש להם בלגן. הנה זה, יופי. שקט, שקט. 26 אחלה. נפתח את האנטנה הזאת גם. זה עכשיו יריד את כל המיקום פה. כל המיקום פה. וואו, וואו, תראי כמה פתחתי כבר, יא רבא. זה אני לא יכול, אני רוצה את זה, לעבור ממקום למקום, בינתיים אתה לא יכול לעשות את זה, למה לא יודע?
פה מלא דברים שאתה יכול לקחת. זה כאילו אתה צריך לחפור, אם מאחרת הזה. לא? נו, אספתי הכל, מה הקטע? לא יודע. פעם שעברה זה נתן לי טירס, הפעם לא נתן לי כלום. אני אקח את זה עוד פעם, לרמה 3. מה הקטע של הברווז? לא הבנתי. ומה הקטע של הדומינו? לא הבנתי. לא יודע, זהו, בקיצור עד לפה. את זה נראה בהמשך, ננסה פעם הבאה להגיע לכאן, לאנטנה הזאת. ואני אנסה לרוץ לאנטנה הזאת גם, יש שתי אנטנות פה באזור, ובעיקרון זהו, לא? ונשאר לי את האנטנה הזאת, בדיוק 3 אנטנות. פה אני אסדר את האנטנות האלה לפה, ונראה, לא יודע. נתראה, ויאללה ביי.